בוקר טוב, ותודה רבה רבה על ההזמנה לדבר פה בכנס היום, ערן. ראיתי את החברים שלי מגיעים, המילואימניק וזה מהצפון, אז אמרתי, למה אתם רצים לשבת מאחורה? ערן באמת הביא לפה את הטובים ביותר היום, ואני מאוד נהניתי מההרצאה. איפה אלינה? מאוד נהניתי מההרצאה, וממש במיוחד בהיבטים שעוסקים בתקשורת הכנה והאכפתית והדאגה ללקוחות, כי זה מאוד מתחבר לתכנים שאני הולכת לדבר עליהם. אני הולכת לדבר על אימפקט מרקטינג, ואם אתם עדיין לא יודעים מה זה או לא יודעות, אז אני מיד אסביר. אני מניחה שכל אחד מכם שרואים את השקופית הזאת, אתם כבר יכולים לדמיין מה המשך המשפט, מה המוזיקת רקע של הפרסומת, מה הטון של הקריין, נכון? אנחנו ראינו כל כך הרבה פרסומות בשנה והרבע האלה, שבימים קשים האלו, וההמשך ידוע. וזה קצת בנאלי. והשאלה, מה אנחנו יכולים לעשות שלא יהיה בנאלי, ושבאמת יעביר את המסר שאכפת לנו. אז אני חושבת שהדוגמה הראשונה הייתה פשוט case study מעולה. על זה אני אדבר איתכם בזמן שניתן לי. כמה מילים אודותיי. אז אני יועצת עצמאית בתחום של קיימות ואימפקט מרקטינג, ססטיינביליטי סטורי טלינג. אני עוסקת בתחום הזה כבר 24 שנה, סוציולוגית בהשכלתי, פעילה לשינוי חברתי בנשמתי, בת למשפחה חקלאית, וזה חלק מאוד מה-DNA והתפיסה הערכית שלי. אני עובדת עם מותגים גדולים, עם חברות גדולות, ובעיקר מנסה לעזור לאנשים להרחיב את נקודת המבט, להסתכל על הפעילות העסקית שלהם, גם מנקודת מבט חברתית וסביבתית, ולתת כלים, בעצם לפתח את הפעילות העסקית לעוד מקומות, שיכולים ליצור אימפקט חברתי, ועסקי בו זמנית. שמענו איך התנהגות אחראית ואכפתית וקשובה מצליחה להגדיל את הנאמנות ללקוח והערכה של הלקוחות. אז אני אדבר על 3 דברים. בהתחלה אני אתן לכם כמה כלים מארגז הכלים המקצועי שלי, שמצאתי שהם שימושיים. אחרי זה נסתכל קצת על דוגמאות מהחברה הישראלית מהשנה האחרונה, ובסוף אני אסכם עם כמה תובנות מפתח. אז נתחיל עם ארגז הכלים המקצועי שלי, שבניתי אותו גם מניסיון של הרבה עבודה עם אנשי שיווק ואנשי תקשורת בארגונים ואנשי אחריות תאגידית. רק שאלה, למי מכם יש בחברה מנהל או מנהלת אחריות תאגידית או קיימות או קשרי קהילה? נא להרים יד, שרק שיהיה לי תמונת מצב. יפה, אוקיי. אז הם שותפים טובים שלכם לנושאים שמדבר עליהם היום. הכלי הראשון שאני רוצה להציע לכם הוא רדאר חברתי. רדאר חברתי זה בעצם עניין של הקשבה לצרכים שאנחנו בדרך כלל לא בודקים אותם כאנשי שיווק ואנשי תקשורת שיווקית. אנחנו בדרך כלל בודקים את הנושאים שקשורים לביזנס הרגיל שלנו, עד כמה יש שביעות רצון מהתפקוד הרגיל, עד כמה יש בעיות בשירות, עד כמה יש איזה אי שביעות רצון מהמוצר. אני מציעה לכם להרחיב את הרדאר לתדרים חדשים, שמתחילים להקשיב למה עוד מעניין את הלקוחות שלכם, ולא רק את הלקוחות, גם בתוך הארגון. מה מעניין את העובדים? מה מעניין את הספקים שלכם? מה כואב להם? עכשיו, יכול להיות שזה דברים שלא קשורים ישירות לפעילות העסקית השוטפת שלכם, אבל יכול להיות שכן, ויכול להיות שלידע שלכם ולפעילות שלכם כן יש יכולת לתת איזשהו מענה לצרכים האלה. הרדאר הזה יכול לסרוק את השירות צרכנים, שירות לקוחות, שהרבה פעמים אנחנו בדרך כלל מתייחסים אליו כאל, אוקיי, בואו נראה מה התלונות, במה צריך לטפל ונפתור את זה. אבל רגע, בואו נסתכל, אולי בתוך השאלות והבקשות שמגיעות אלינו לשירות צרכנים, אולי יש גם כל מיני כאבים שיש פה הזדמנות אולי לתת איזה מענה מיוחד, אולי לפתח איזה פיצ'ר חדש במוצר שלנו או בשירות שלנו, אוקיי? אז אלה מקומות ששווה להקשיב אליהם בהקשבה חדשה.
זה לא בהכרח להקשיב לאזורים חדשים, אלא בהקשבה אחרת, בשיחות שיש לנו עם ספקים, לשאול אותם קצת מעבר לשאלות הפונקציונליות שאנחנו שואלים אותם, וגם להתחיל לקרוא את התקשורת, להקשיב לתהליכים חברתיים וכלכליים ואפילו פוליטיים, לחשוב איפה זה פוגש אותנו, איפה זה הולך. כשאני ראיתי את ההרצאה של DHL, אני ראיתי את ה-Evergreen, קראו לה, נכון, למחולה הזאת? איך קראו לה? שהייתה תקועה בסואץ, מבחינתי זה ישר סיפור סביבתי, ושרשראות אספקה עם היבטים של אקלים, למה הם נתקעו בתעלת סואץ בכלל? יש שם עניין של התהליכים אקולוגיים, ואיך זה משפיע על שרשראות אספקה, ויש פה המון אספקטים שכדאי להכיר אותם ולראות איך הם הולכים להשפיע עלינו. הכלי השני זה כלי של המודל האפרסק, מודל האפרסק בעצם נועד להצביע על ממדי ההשפעה החברתית שיש לה פעילות העסקית, וכשמדובר במותג יש לנו 4 ממדים. הרבה פעמים תשאלו אנשים, מה האימפקט הכי משמעותי של החברה שלכם על החברה, על הקהילה, על הסוסייטי? אז אתם תספרו, אנחנו תורמים לקהילה, העובדים שלנו מתנדבים, אז את התשובה הזאת אני רוצה רגע לשים בצד ולהגיד, בואו תחשבו רגע מחדש. האימפקט הכי משמעותי של הפעילות שלכם על החברה הישראלית, זה דרך הביזנס שלכם, זה דרך המוצר שלכם. DHL היא צינור החמצן. אז גם אם היא תרמה כסף לקהילה, וגם אם העובדים שלה התנדבו, שזה הוסיף ממד רגשי והכל, אלמלא השירות של DHL, אלמלא צינור החמצן הזה, הרבה עסקים היו נחנקים, הרבה אנשים לא היו מקבלים תרופות, לא היו מקבלים ציודים הכרחיים, אנחנו לא היינו מקבלים את המסכות, כל מיני דברים. תחשבו כל אחד ואחת מכם, מה האימפקט של המוצר שלכם, ולא משנה אם אתם B2C או B2B, איזה ערך, איזה תועלת, ולפעמים זה כבר שקוף לנו, אנחנו מוכרים איזה טכנולוגיה, אנחנו מוכרים אריזות, אבל מה האריזות שלכם? מאפשרות, הן מאפשרות לשמור על מוצר שלם, טרי, מאפשרות לשמור על מה שבפנים, להביא את האיכות הכי טובה, זה מאפשר תפקודים, זה נותן תועלת, ואנחנו בכלל לא חושבים על זה במונחים של ערך חברתי, אבל זה מאפשר למשהו להתקיים. למה אנחנו מאפשרים להתקיים? והאם אנחנו יכולים לשפר באמצעות כל מיני פיצ'רים חדשים של המוצר שלנו, לשפר את התועלות האלה, והאם אנחנו גם יכולים לספר את הסיפור הזה באופן חברתי. הגלעין זה מעטפת המותג של הסיפור, הגלעין בעצם, המותג שלנו, זה השיחה החיצונית עם העולם, זה התקשורת, זה הקמפיינים, זה הקהילות שנמצאות איתנו בקשר למותג, יש יכולת לספר סיפור שהוא גדול יותר מהמוצר, והוא קשור לערכי המותג, והוא קשור לפלטפורמות שהמותג נמצא בו, איך אנחנו מספרים את הסיפור הזה, איך אנחנו משתמשים בכוח של המותג, כדי לספר סיפור מעורר השראה, שיעזור לצרכנים שלנו, שייצור עבורם ערך, שייצור עבורם כוח, וזה יכול להיות שוב B2B, ראינו עכשיו דוגמה יפה, הבשר של הפרי, זה השגרות העבודה, איך אנחנו מעסיקים, איך אנחנו מייצרים, איך אנחנו משנעים, איך אנחנו מנהלים, איך אנחנו רוכשים, וגם פה יש אימפקט משמעותי, אם אנחנו מעסיקים בתנאים הוגנים, ואת מי אנחנו מעסיקים, האם אנחנו נותנים הזדמנות לאנשים מקבוצות מודרות, איך אנחנו מייצרים, האם אנחנו עושים את זה באופן ששומר על ביטחון האנשים, האם אנחנו שומרים על איכות הסביבה וכן הלאה. ובסוף, בקליפה זה התרומות, שהרבה פעמים זה מה שאנשים רואים מבחוץ, אבל האימפקט של זה על החברה הוא פחות משמעותי. ככל שהאימפקט שלכם יושב על המוצר, הוא יהיה יותר משמעותי, כי זה משהו שהוא קשור לקור ביזנס, כל המוח של העסק מושקע שם, המכפלות של זה הכי גדולות, והחדשנות תמיד נמצאת שם. תחשבו תמיד איך אתם יכולים לייצר השפעה מהגלעין, מהזרע ומהגלעין. פה אני מציגה לכם את הפריימוורק של אימפקט מרקטינג. אימפקט מרקטינג כולל 5 מרכיבים. המרכיב הראשון הוא מאוד בסיסי, מוצר מיטיב, וכבר הזכרתי את זה. איך המוצר שלנו יכול ליצור ערך יותר מיטיב, או מיטיב ליותר אנשים, או ליותר אוכלוסיות, ואם יש לו השפעות שליליות, איך אנחנו מצמצמים, אתם יודעים,
מכונית זה אחלה דבר, אבל יש לה כל מיני השפעות שליליות, גם אם נוהגים בה בצורה לא בטוחה, או פליטות מזהמות וכן הלאה. רשתות חברתיות זה מוצר עם אחלה השפעות חיוביות, אבל גם יש לו השפעות שליליות. איך אנחנו דואגים שהמוצר שלנו יהיה כמה שיותר מיטיב? אתיקה, בשיווק, בפרסום, זה כמעט טריוויאלי, עם כל ה-AI, יש לנו עכשיו המון אפשרויות חדשות, ומאוד מפתות, לכל מיני יישומים שהם לא בהכרח אתיים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו כל הזמן את השאלות האלה. שיווק אינקלוסיבי, שיווק אינקלוסיבי זה שיווק שנועד לקחת בחשבון כל מיני אוכלוסיות, שאולי המוצר, השירות שלנו, פחות נגיש להם, בגלל מוגבלויות שונות, פיזיות או קוגניטיביות או שפתיות, ואחרי חרבות ברזל יש לנו הרבה יותר אנשים פה עם מוגבלויות, גם מוגבלויות אגב שאנחנו לא רואים אותם, אנשים עם פוסט טראומה למשל, זה אנשים שרעש ומוזיקה ואורות מרצדים ותור ארוך, זה דברים שהם לא מסתדרים איתם. האם אנחנו דואגים להתאים את השירות שלנו ואת המוצרים שלנו לאנשים עם כל מגוון הצרכים האלה, לאנשים מזדקנים שיש להם צרכים אחרים, אפרופו השאלה אם להשתמש במיקרופון או לא, קחו בחשבון שתמיד בקהל שלכם יש מישהו שלא שומע טוב, והוא לא בהכרח יגיד לכם את זה. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו יכולים להיות נגישים לכמה שיותר, ולא רק המוצרים, אלא גם התקשורת השיווקית שלנו, האם אנחנו מראים אנשים ממגוון אוכלוסיות, ממגוון צורות גוף, גם אנשים עם מוגבלויות, ונמצאת פה רדה חן, שיש לה חברת סוכנות לטלנטים, לכל מיני דוגמנים ודוגמניות עם כל מיני מוגבלויות, אבל זה לא רק מוגבלויות פיזיות, זה גם מראה גוף, זה צבע עור, זה דתיים, חילוניים, ערבים, יהודים, הכל, אוקיי? אז זה שיווק אינקלוסיבי. שיווק מקיים זה שיווק שחושב על היבטים סביבתיים, איך המוצר שלי גם מיוצר בתנאים הכי פחות משפיעים לרעה על הסביבה, איך אפשר לעשות בו אולי שימוש חוזר, איך אפשר למחזר אותו, ואיך הוא עוזר ללקוחות שלי או לצרכנים שלי להקטין את ההשפעה הסביבתית שלהם. ובסוף אג'נדה חברתית, מותגים היום יותר ויותר מאמצים אג'נדה חברתית שעוזרת להם לספר את הסיפור של המותג בצורה יותר מרגשת, יותר מעניינת, יותר משתפת, ואג'נדה חברתית רצוי לבחור ולבנות בצורה אסטרטגית שיושבת על ערכי המותג וחוזקות המוצר, והיא צריכה לשבת לאורך, ללכת איתנו לאורך שנים ולהיות מזוהה איתנו. תחשבו על דב, ואני חושבת זאת הדוגמה הכי טובה, דב ויופי אמיתי. אז אלה הכלים, ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות של מותגים שפעלו יפה במלחמה. אני אגיד גילוי נאות, זה לא דוגמאות של לקוחות שלי, אני פה מפרגנת לחברות אחרות, ובסוף הרשימה אני גם אראה לכם דוגמה של חברה קטנה, כי אנחנו תמיד מדברים על חברות גדולות, אז אני אראה לכם גם חברה קטנה, שאני באופן אישי מאוד אוהבת ומעריכה. אז נתחיל עם AIG, חברת הביטוח, שאיך שפרצה המלחמה, 7 באוקטובר, התחילה להטות אוזן. התתה אוזן לעובדים, התתה אוזן ללקוחות, ביטוח, יש המון שיבושים, בין אם זה, אני לא צריכה להגיד לכם, כל היום יום משתבש, אנשים שנתקעים בחול עם הביטוחי נסיעות, או בארץ עם הביטוחי נסיעות, ביטוחי חיים, ביטוחי רכב, כל מיני דברים, והחברה הקשיבה, זאת חברה שמקשיבה, זה חלק מה-DNA שלה, אחד הדברים הראשונים שהם קלטו זה את המצוקה הרגשית, מצוקה הרגשית של האנשים, והבינו שהצורך הזה הולך להיות נורא משמעותי, והדבר הראשון שהציע, כמו שאתם רואים פה, זה מערך ייעוץ פסיכולוגי ורגשי למצבי חירום למבוטחים, שנותן מענה נגיש למתן עזרה ראשונה נפשית, אוקיי? הם עשו שיתוף פעולה עם חברת פמי, והנגישו פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, עובדות סוציאליות, קודם כל הלקוחות, אנחנו קודם כל תמיד חושבים על הלקוחות שלנו. אחרי זה, הם הבינו שהצורך הזה הוא מאוד מאוד גדול, והם הצליחו לפתח פה איזה פתרון טוב, אז הם החליטו להנגיש את זה לכל עם ישראל, למבוטחי כל חברות הביטוח, והם יצרו פעילות שקוראים לה ממד רגשי, והם הוציאו סרטון עם שני הפרזנטורים שלהם, שכולכם מכירים, המאוד חמודים, והם הוציאו סרטון לטלוויזיה, והסרטון הזה לא סיפר על מה החברה עושה בימים קשים אלה, אלא היא אמרה, הסרטון סיפר מה אנחנו מציעים לכם.
יצירת ערך. כשהפעילות החברתית שלנו יוצרת ערך ללקוחות, לצרכנים או לציבור הרחב, אז היא הכי מעניינת, אז היא הכי רלוונטית, אז מקשיבים לה, אז רוצים אותה, ליצור ערך מתוך הקשבה למה הם צריכים. ובסופו של דבר, אחרי שנה של פעילות, הם הבינו, מה שהם נתנו פה אגב זה שעת ייעוץ חינם בטלפון או בזום, ומה שהם הבינו אחרי שנה של חיים תחת מלחמה ואי ודאות, זה שכדאי להכניס את זה כמרכיב קבוע לביטוחי הבריאות. והם הכניסו את זה כמרכיב קבוע לביטוחי הבריאות, כל מיני שירותים פסיכולוגיים למטופלים, למשפחה, לילדים, שזה דבר מדהים. מתוך הקשבה עלה צורך, נתנו משהו אפיזודי, הפכו את זה למענה חברתי לכל הקהילה, ובסוף הפכו את זה לחלק מהמוצר, לחלק מהזרע, אוקיי? זה הגלעין וזה הזרע, וזה הכל הגיע מתוך הקשבה ורגישות ורלוונטיות. דוגמה נוספת, חברת תנובה, ב7 באוקטובר הרבה רפתות בקיבוצים בעוטף נפגעו, חלקם נשרפו כליל, מנהל, לא זוכרת אם זה מנהל הרכש או משהו כזה, בתנובה שנמצא בקשר עם הרפתנים, הוא היה בעצמו פעם רפתן, הוא יודע, הלב שלו עם הרפתנים, הוא מכיר אותם, הוא מקשיב, הוא הקשיב, הוא שמע מיד מה קורה, מה הבעיה, הם דיברו על זה בתוך החברה, הביאו את הצורך והחליטו להעמיד קרן של 15 מיליון שקל, שתעזור לקיבוצים לשקם את הרפתות. הרפתות לא שייכות לתנובה, תנובה היא לקוח שלהם. הרפתות הן ספקיות של תנובה, ותנובה החליטה לתרום בעצם 15 מיליון שקלים, כדי לעזור לרפתות להשתקם. היה מהלך מאוד של שנה, עשו פרסומת נורא מרגשת בטלוויזיה, גם כן התחילה להם בימים קשים אלה, ואז סופר, הראו את הרפתנים ואת הרפתות, פשוט אני מראה לכם את זה בצמצום, אז אני לא מראה את הפרסומת, הנורא מרגשת, כמו שיודעים לעשות, והיא מדברת, אמרה בשורה התחתונה, בואו נתמוך ברפתנים ברפתניות, נקנה חלב מכאן, כאילו שבישראל יש חלב מחול, אבל לא משנה, בעצם זה בא לספר על זה שתנובה תומכת ברפתנים. שנה אחרי ההכרזה הזאת, קודם כל תנובה פרסמה דוח קרן הרפתנים, מה קרה עם הכסף, במה השקיעו אותו, מה שוקם, הנושא הזה של שקיפות מאוד מאוד חשוב, תקשורת כל הזמן אמרת, לינה, שקיפות, מה עשינו עם הכסף, הרבה פעמים חברות מספרות שהן הולכות לעשות משהו למען הקהילה, למען החברה, ולא מספרות אחרי זה מה הם עשו, אז שקיפות, לסגור את המעגל, ואז הם גם השתמשו בפלטפורמה שהכי זמינה להם, שהצרכן פוגש אותה יום יום, וזה קרטוני החלב, וסיפרו, מצדיעים לרפתנים ולרפתניות. אפרופו רציתי להגיד לאיגוד המרקומים והמרקומיות, לרפתנים ולרפתניות, ויראו גם הרפתניות, שזה מאוד מאוד יפה. אם אתם זוכרים, באיזשהו שלב עוד לפני כן, הם שמו את הקוטג' בית חטופים, שוב, שימוש בנכסים שעומדים לרשותם, וכאן עכשיו הם יצאו עם מהלך חדש שנקרא האתגריסטים, זה שיתוף פעולה של יוגורט גו, שיש בו הרבה חלבון, בין היתר ערך מוסף לאנשים שעוסקים בספורט, ורלוונטיזציה למלחמה, הם עשו שיתוף פעולה עם עמותת אתגרים, כדי לעודד כמה שיותר פצועים משוקמים מהמלחמה, שהצטרפו לספורט האתגרי, שוב, שימוש בנכסים של המותג, בפלטפורמות התקשורתיות שעומדות לרשותו. אז ראינו גם את הבנקים עושים עבודות מאוד יפות במהלך התקופה, שוב, דבר ראשון, תמיכה בלקוחות, הקפאת משכנתאות, פתיחת סניפים באילת, הנגשת אפליקציה לאנשים כבדי שמיעה, עזרה, מה עושים עם המענקים של המילואים, כל מיני דברים קודם כל שקשורים לשוטף, אבל גם את הפעילויות החברתיות, הם הקדישו לנושא של חרבות ברזל, בעצם כל מה שהם עשו בשגרה, הם רק העצימו את זה ומיקדו את זה, עבודה עם עסקים קטנים, גם בנק מזרחי טפחות, תראו זה כל כך יפה, האדום הזה ואחרי זה הכתום הזה, אבל אלה שני בנקים שתקשרו המון המון את העשייה שלהם, כאן הם עשו את מזרחי עשה כתום ישראל, כתום ישראליות לתמיכה בעסקים של נשים, כתום צפון, כתום חברתי,
עבודה מאוד יפה ומתמשכת עם העובדים המתנדבים, עם העסקים החברתיים, שוב, גם מה שהם עשו בשגרה, הם צבעו אותו למלחמה. את הסרטון הזה, מי ראה? את הפרסומת הזאת של רנואר? אוקיי, אז אני רואה שלא כולם ראו, אני אנסה רגע לעבור. כן, בסוף ירדתי לסרטון אחד. אז הפרסומת הזאת של רנואר התחילה בעקבות הפנייה של הבחור הזה, שהוא פצוע בחרבות ברזל לרנואר. אתם עומדים לראות פה הרבה כמוני. לא רק בקמפיין הזה. אתם עומדים לראות פה הרבה כמוני. לא רק בקמפיין הזה. גם ברחוב, במשרד, ובתקווה שגם במסך שלכם. אז נתראה, בכל מקום. רנואר מצדיעה לגיבורים ולגיבורות שנתנו בשביל כולנו. אתם ישראל היפה ביותר. אז הפרסומת הזאת עלתה ביום עצמאות, ועוררה הרבה מאוד התרגשות, כי בעצם אנחנו כל השנים רגילים לראות אנחנו רגילים לא לראות אנשים עם מוגבלויות, פתאום אנחנו רואים אותם פה בתור גיבורים, מה גם שזה היה יוזמה של הבחור הזה, שאני מתנצלת, שכחתי את שמו, וזה מאוד יפה, מאוד מרגש, נכון, ועל מה זה יושב בתוך האפרסק? על איזה מימד? על הגליל, נכון? זה הקליפה, זה התקשורת השיווקית, ואז, אבל לא היה לזה המשך, מישהו ראה לזה איזשהו המשך, איזושהי פעילות? לא. אבל אז הגיע הדבר הזה. מי ראה את הדבר הזה? וואו. זאתי הקולקציה הנגישה של אדפטיקס של דלתא, שאנחנו רואים שלמשל החזייה נסגרת מלפנים בקלות, ולא עם המאמץ הזה שמאחורה. ופה יש פתיחה בצד עם סקוץ' וחולצה עם פתח מהצד שאפשר לפתוח בקלות. את הרעיונות לקולקציה האדפטיבית, החבר'ה של דלתא קיבלו כשהם התנדבו במחלקה שיקומית, והם ראו שצריך בגדים יותר נוחים למאושפזים, ואז הם הלכו ל-R&D ופיתחו בגדים. עכשיו יש המון סוגים של מוגבלויות, וכל מוגבלות מצריכה התאמה אחרת. הם לקחו בעצם את הבגדים, את הפריטים הכי נמכרים אצלם, והפכו אותם לאדפטיביים, והמלאי חוסל, הם בכלל לא יצאו עם קמפיין, הם לא פרסמו את זה, הם רק העלו את זה לאתר קומרס שלהם, ופתאום הם ראו שזה חוסל, ואנשים כותבים על זה, וזה מגיע לתקשורת, והתקשורת נהייתה מעצמה. למה? בגלל שזה היה משהו כל כך מיוחד, וזה ענה על צורך כל כך אמיתי. איפה זה יושב באפרסק? בזרע, במוצר. וזה משהו שאף חברה אחרת לא יכולה לעשות. להראות דוגמנים עם מוגבלויות בפרסומת, כל מותג יכול. לעשות בגדים, תחתונים שמותאמים, מה? נכון, לעשות בגדים שמותאמים לאנשים האלה, זה רק הם יכולים. ואגב, דלתא זאת חברה שבמשך שנים מראה אנשים עם מוגבלויות וגם עם צורות גוף שונות, נשים במידות גדולות וכן הלאה בפרסומות שלהם. אז הדבר הזה לא זר להם. דוגמה אחרונה, הבטחתי חברה קטנה, סבון מיכל. מי מכיר את סבון מיכל? וואו. אז זאת חברה קטנה, יש בה 20 עובדים, אני היום בבוקר התכתבתי עם נועם, בעלה של מיכל, שהוא המנהל שיווק, יש להם 20 עובדים בסך הכל, זאת חברה קטנה בצפון, חברה מקסימה, עושה עבודת שיווק מדהימה, זה בעיניי אחד המותגים הכי ערכיים בישראל, כי זה הערכים המשפחתיים של נועם ומיכל, נמצאים בתוך המותג, וזה נמצא בכל התקשורת השיווקית, וכבר אחרי המלחמה, איך שהמלחמה התחילה, מה יש להם לתת? סבונים, מה, צריכים סבונים במלחמה? כן, צריכים סבונים, צריך קצת קרם לחוט, וצריך לבנות זוג, וצריך למשפחות המפונות, וגם אם המוצר שלי הוא נורא, הוא לא מציל חיים, הוא נחשב למוצר של פינוק, עדיין אפשר לחשוב למי צריך אותו, ואם פותחים את ההקשבה, ואנחנו רואים איזה פניות מגיעות אלינו, דרך הרשתות החברתיות ודרך המיילים, אז אנחנו רואים למי אפשר לעזור.
ואחרי זה הגיע לזה של חבילות, הם התחילו לעשות חבילות ולשלוח למפונים, ואז הם גם שיתפו את הציבור, את הלקוחות שלהם, ואמרו על כל קנייה אנחנו נותנים לכם 10% הנחה, ו10% אנחנו תורמים מהקנייה שלכם, אנחנו תורמים למי שצריך. הם עשו את זה פעמיים, פעם אחת בהתחלה עם המפונים, ואחרי זה עם יוצאי לחימה, והכל אצלם כל כך אותנטי ואמיתי. הם שולחים ניוזלטרים שמיכל כותבת אותם, זה ניוזלטרים די ארוכים, אני קוראת אותם מההתחלה ועד הסוף, היא משתפת במחשבות שלה, בהתלבטויות שלה, וגם ברשתות, מה לעשות עם כסף שגייסנו יחד, לעזרה עם תגובות קרב. היא ביקשה מאנשים שיתנו רעיונות ולאן אפשר לתרום את זה ולמי, או יש לה כל מיני שאלות, אני רוצה לעשות אריזה אקולוגית חדשה, אלה האפשרויות, תגידו מה דעתכם, זה נוח, זה לא נוח, היא יוצרת, זה ממש co-creation של המותג, engagement אמיתי, מחפשת גרפיקאית מוקשרת ומקסימה שמחוברת לערכים שלנו. הכל פה זה עם ערכים, וגם המיתוג המחודש של הסבונים הוא מאוד עם הסוגיות החברתיות שעלו עכשיו לסדר היום. זאת אומרת, הם מגיבים מהר, הם קשובים מאוד, הם משתפים מאוד, הם אותנטיים מאוד, והשפה שלהם היפה ניכרת בכל מה שהם עושים. אז עד כאן הדוגמאות, 3 תובנות מפתח לסיום. אחת, מזכירה לכם להפעיל רדאר חברתי, להקשיב לקולות שלא הקשבתם עד עכשיו, להקשיב לאנשים שלא הקשבתם עד עכשיו, לעשות אולי קצת שיחות עם עובדים, שיחות עם ספקים, שיחות עם עובדי קבלן, שיחות עם קהילה סובבת, אם אתם חברה שיש לה אתרים פיזיים, לשאול שאלות שלא שאלתם בעבר, ולהיות מאוד כנים עם כל העניין הזה. זה מסר שגם את מאוד הדגשת אותו. הכנות הזאת כשהיא אמיתית היא מורגשת בכל שלב. דבר השני, תוכנית הגלין. אז כשאתם עושים פעילות להשפעה חברתית, תתחילו תמיד עם הלקוחות, עם הצרכנים, תזכרו תמיד את הדוגמה של דלטה, המקום שבו, ושל DHL, המקום שבו אתם יכולים לעשות את האימפקט הכי משמעותי, הכי מבודל, הכי ייחודי, זה במוצר שלכם, אוקיי? אבל אם אתם לא תספרו אחרי זה את הסיפור, ולא תתקשרו אותו, ולא תשתמשו בחוזקות המותג, ובלב המותג, אז אף אחד לא ידע מזה. וטוטל אימפקט, זה לא מספיק רק לעשות את הדבר הנכון, צריך לעשות אותו לאורך זמן, צריך להמשיך ולתקשר אותו. פעילות מדהימה מרגשת עם קמפיין אחד חד פעמי, כולם יגידו וואו, ידברו על זה, אבל ישכחו את זה. אם אתם רוצים שזה יהיה מזוהה עם המותג, ושהעובדים יזדהו ושכולם יכירו, תחשבו על דו, שוב, עושים את זה לאורך שנים, זה כל הזמן מתחדש, זה פוגש את הצרכנים בכל מיני touch points, בכל מיני ערוצים, לא רק בסושיאל מדיה, אלא תזכרו את נובה, גם על המוצרים, גם על האריזות, גם בניוזלטרים, גם בתוך הארגון, חייבים תמיד להתחיל בתוך הארגון, זה עוזר לנו מאוד גם למיתוג מעסיק, לשתף את העובדים, לשתף את האנשים בפתרון של האתגרים, וכדאי לעשות את המהלכים האלה עם שותפים חברתיים. אם אנחנו רוצים ליצור פתרון לצרכים חברתיים, בואו נחפש ארגונים חברתיים שטובים בזה, ותקשור תוצאות. כמו שתנובה, תקשרו את מה שקרה, מה הרפתות עשו. כמו ששמענו עכשיו, אפילו כשאנחנו שומעים case study, מה המהלך עשה. תספרו כמה כסף תרמתם, כמה עשיתם, איך זה עזר, כמה אנשים נעזרו בבגדים החדשים שלכם, איך זה עזר למחירות, וככה אתם גם תעזרו לרתום עוד חברות למהלכים האלה. אז עד כאן 3 תובנות המפתח, זה הלינקטרי שלי, ואתם מוזמנים להיות בקשר. שכחתי להכניס, כתבתי לי לעדכן ושכחתי. יש לי קורס גם עם איגוד השיווק, שנקרא אימפקט מרקטינג, שאתם מוזמנים. ועכשיו שאלות. כן, הפתעה. שירלי, אנחנו ראינו פרסומת של רנואר, שהיא סוג של להודות, אני לפעמים קוראת לזה לרכב על הגל, מאוד מאוד מעריכה את כוחות הביטחון בכל מי שנפצע. אמרו לנו בפרסומת,
תראו עכשיו הרבה כמונו, ואני מורידה כובע לרנואר על הפרסומת הזאת. יש את הפרסומת של דלתא, שעשו משהו עמוק, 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 עשו מהלך לתוך המוצר. יש לנו באמצע 20% אנשים עם מוגבלויות במדינה, וכשאני מגיעה לדבר על זה שחשוב לשים אותם בפרסום ולתקשר את המהלכים האלה, אז חלק מהם אומרים, טוב, הגל עבר, אנחנו על פצועי מלחמה כבר דיברו, וחלק אומרים, נקרא לך שזה יהיה רלוונטי. אולי הם חושבים על לייצר מוצר, אבל עדיין לא שם. מה את ממליצה לעשות לאלה שהם באמצע שחושבים, הם רואים את הפרסום, הם חושבים איך לעשות את זה, אבל בהתאם למותג שלהם, זה יכול להיות בנק, חברת ביטוח, הם עוד לא מבינים מה הם צריכים לעשות כדי שזה לא ייראה מאולץ או ניצול של האוכלוסייה. חשש להתאפס כצינים או כעושים green wash הוא מאוד מוצדק, כי יש הרבה חברות שעושות משהו ואז תוקפים אותם. אז לכן אני חושבת, אגב כשרנואר יצא פעם ראשונה עם הפרסומת עם הבחור עם התסמונת טורט, אז אחרי זה עמותת לינק 19 עשתה עליהם אייטם שיש להם תאי מדידה לא נגישים בכלל, ולא כל החנויות שלהם נגישות לאנשים עם מוגבלויות. אז חברות שלא רוצות להראות אנשים עם מוגבלויות בפרסומת כשהשירות שלהם עדיין לא נגיש, אז אני מבינה אותם, את יודעת, זה כמו שאתם זוכרים את Black Lives Matter, הייתה פעם מחאה כזאת, וכל המותגים ישר צבעו את הלוגו שלהם בשחור, וגם נייקי, ואז מישהו נכנס לאתר של נייקי, וראה שבדירקטוריון אין להם אף אחד שחור. אז חברות מאוד נזהרות, ועשה מזה רעש, חברות מאוד נזהרות ובצדק, אז אני ממליצה שחברות קודם כל יתחילו לחשוב איך באמת בבית, בקרב העובדים, איך מתאימים את המוצרים, וכשיש להם את זה אז כן להראות, אבל אפשר להראות מוגבלויות שהן אין בהכרח צורך לעשות להם התאמה מיוחדת, פשוט לגוון את האנשים, ראיתי שיש לך דוגמנים לבקנים, נכון? ויש גם אנשים שלא בהכרח צריך להתאים להם מוצרים, אבל זה טוב להראות כי האוכלוסייה מגוונת, ולגבי מי שאמר שזה גל או טרנד, אז יש לי חדשות בשבילו, גם ההיבטים החברתיים וגם הסביבתיים, זה לא גל, זה הנורמלי החדש. בזכות הסושיאל מדיה אנחנו הפכנו להיות חברה יותר מגוונת, פתאום רואים את כולם, שומעים את כולם, וכל אחד רוצה שיתייחסו אליו באופן מכבד ויתנו מענה לצרכים שלו, אז זה הנורמלי החדש, וחברות שיקדימו להבין את זה, גם במוצרים, גם בשירות לקוחות, גם בעובדים וגם בתקשורת השיווקית, רק ירוויחו מזה. כן, אתה עם השאלות הטובות. אז באופן מעניין, אני חושבת שהדברים הכי מתוקשרים, הדברים הכי מוצלחים מגיעים מחברות שיש בהם גם וגם, ויש איזו עבודה משותפת. יש חברות שעושות מהלכים חברתיים מדהימים, אבל אין שם קשב של המרקטינג לתהליכים האלה, והמרקטינג בכלל לא מודע ולא חושב שזה יכול ליצור ערך, ואז יש פספוס נורא נורא גדול. יש חברות שאין להן בהכרח עשייה חברתית, או שהעשייה החברתית בכלל לא מדברת עם השיווק, ואז משרדי פרסום באים עם כל מיני רעיונות, נורא מרגשים, נורא גדולים, ועושים מהלכים שהם לא בהכרח עושים אימפקט, למרות שהפרסומת נורא מרגשת, או עושים איזה קמפיין נקודתי, שהוא יושב ממש על הקליפה, לא מעבר לזה, ואז אחרי הוואו זה נגמר. ולכן אני ממש ממליצה שיהיה תמיד שיתוף פעולה בין המרקטינג ובין האחריות תאגידית, ואפילו הקיימות סביבתית גם כן. כן.
אני חושבת שבמיוחד עסקים קטנים, הכי קל, אני אגיד עכשיו לנו, כי גם אני עסק קטן, ויש לנו את המשק המשפחתי, אגב, כולכם מוזמנים, משק רמי קנטו ברמת שרון, אז יש לנו, הכי קל לנו להיות עם האצבע על הדופק. אנחנו פוגשים את הלקוחות שלנו כל יום, אז אנחנו גם יכולים לשאול ולגשש ולבדוק, וגם אנחנו יודעים בצורה הכי אותנטית, כי זה לא שיש לנו איזה מנהל שיווק אי שם, שיש לו תקציבי ענק והוא מנסה, יש לנו אותנו, ואנחנו יודעים אם הדבר הזה הוא אמיתי לנו, אם הוא פוגש את האותנטיות של המוצר, של השירות, של איך הלקוחות תופסים אותנו, ותמיד גם אפשר להיעזר בארגונים חברתיים. נגיד אנחנו רוצים לפעול בתחום של קשור לפמיניזם, או בתחום שקשור לאיכות סביבה, או בתחום שקשור לילדים עם מוגבלויות, לחפש ארגון חברתי שזאת המומחיות שלו, לשתף אותו, לספר אותו, ואז הוא כבר ישאל אותנו, רגע, אבל תגיד, זה יש לך ואת זה אתה עושה, ויכול להיות שהוא ישקף לך נקודות תרופה, ואז תגיד, אוקיי, אני קודם מטפל בזה, ואז אני אצא, או שתתקשר את זה ככה, שזה מראש יהיה ברור מה אתה כן עושה, וכן הלאה. כן. היי, אז אני לירון מפלייבוקס. פלייבוקס זה עסק קטן בראשון לציון, אטרקציה. אנחנו מ-7 לאוקטובר וגם לפני, כן. אז אנחנו נותנים המון תרומות למשפחות חטופים. כל משפחה של חטופים או גופים שמלווים את הילדים, חטופים שחזרו, או האחים או הבנים שלו. אנחנו תורמים בלב רחב, מזמינים אותם על חשבוננו. זו פעילות שהיא לא זולה, אותם את האחים. ועולה השאלה אצלנו בהנהלה, איך כאילו, אנחנו לא מפרסמים את זה, אנחנו לא כותבים כמו מיכל שהעלתה פוסטים ורשמה. אנחנו לא עושים עם זה שום דבר, ונשאלת באמת השאלה, איך אפשר בכל זאת לעשות, שאנשים ידעו שאנחנו כן פועלים למען החברה, שאנחנו כן נותנים למען הקהילה, אבל לא לעשות מזה איזשהו יח"צ, את יודעת, איזשהו תרגיל שיווקי, כי אנחנו לא עושים את זה בשביל זה, אבל אנחנו כן רוצים שידעו שאנחנו כן פתוחים, גם לילדים עם צרכים מיוחדים, וקבוצות כאילו... הם נגישים? נגישים, נגישות מלאה, כן. קודם כל, שומעים אותי עם המיקרופון? אז קודם כל, מאוד מאוד חשוב, שאם אתם נגישים, אז שאנשים ידעו את זה. כי אני מניחה שיש הרבה מאוד הורים שלא נותנים את דעתם, או מבוגרים, בכלל לא מעלים בדעתם שזה אפשרי. אז חשוב לספר את זה. גם לגבי מה שאתם עושים עם המשפחות, אני אשאל אותך קודם כל, תמיד תשאלו את עצמכם מה אתם רוצים להשיג מזה. בעצם למה אתם רוצים לפרסם את זה? למה חשוב לך שידעו? אבל למה את רוצה שידעו? את חושבת שמישהו... אוקיי, אז הדבר הראשון כשאתם חושבים לתקשר משהו, השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם זה לשמה. מה אתם רוצים שיצא לכם מזה? מה יהיה מדד ההצלחה? למשל, יכול להיות שעליכם חושבים שאתם משהו שהוא נורא יקר, שהוא רק לעשירים, ראיתי פעם איזה פוסט של עידן אלתרמן אצלכם, שאתם רק למפורסמים, או רק לעשירים, או רק לזה, ואתם רוצים להגיד, לא, אנחנו בעצם נגישים להרבה אוכלוסיות. ואז הדרך, את צריכה באמת למצוא את הדרך לספר על זה, שהיא לא ראוותנית. ואני הייתי שואלת, זוכרת מה אמרתי, מה הצעתי לכם כשדיברתי על הגרעין, על הזרע וההשפעה החברתית? תשאלי את עצמך מה ההשפעה שלכם, מה ההשפעה שלכם? מה ההשפעה של החוויה של לעוף במתקן שלכם? מי שעף בדבר הזה, מה זה גורם לו להרגיש? זה מסוג... אוקיי, אז מה שאני הייתי עושה למשל, הייתי מדברת על החוויה. לא הייתי מדברת על המתקן, אלא הייתי מדברת על החוויה. הוא מאפשר לאנשים לרגע להיות במקום אחר, להתנתק מכבלי המציאות, לדמיין את מה שאפשרי, להרגיש שאפשר קצת לנשום מלמעלה, להרגיש שאני מסוגלת ליותר, לא יודעת. כל אחד מהאנשים, אני הייתי מציעה לכם, כל אחד מהאנשים שמשתתפים בדבר הזה, וגם ילדים, במיוחד כאלה שתרמתם להם את זה, לבקש מהם אחרי זה, איך שהם יוצאים מזה, כמה משפטים של מה זה נתן להם.
ומתוך זה הייתי מייצרת איזשהו כמה תובנות על מה הדבר הזה נותן לאנשים, ואתם יכולים גם להגיד שעד היום, את לא צריכה להראות את הילדים המסכנים, את יכולה להגיד עד היום אירחנו איקס משפחות, כך וכך ילדים, זה מה שהם אמרו לנו שזה עשה להם, אנחנו שמחים להמשיך ולהרים את המורל או כל מיני כאלה, ואתם יכולים גם לעשות שיתוף פעולה אולי עם איזשהו ארגון שמטפל בהיבטים נפשיים, ולצרף למה שאתם עושים, כי באמת לא כולם יכולים לעשות זה ולא בכל מקום, לצרף אולי עוד נגיד איזה ערכה של כמה המלצות, מה אפשר לעשות כדי להרים לעצמנו את המורל כשאנחנו לא נמצאים בתוך המתקן, או מבינה לחבר את זה, להגדיל קצת את הערך של מה שאתם ממילא עושים, ולהנגיש אותו לכל אחד ביום יום, יחד עם איזושהי עמותה שמטפלת בדברים האלה. שירלי, תודה רבה. אני אספר תודה.